ובעצם הדבר הזה, זאת אומרת, עבר זמן, זה היה לפני שנתיים, אני בכלל הייתי בבית חנון באותו זמן, אבל הם מצאו, כיוון שיובל היה דמות מאוד מיוחדת, אז הם מצאו לימוד בהקשר הזה של הדברים. הם אמרו שאחרי, זה באמת דבר מופלא, כי אחרי שאבא נפטר, אז הוא התחיל להתחבר, הוא שמע שיעורים והתחבר לדמות, ואנחנו אף פעם לא היינו קשורים, אני לא הכרתי אותו בכלל, לא זכיתי להיפגש איתו בגוף. אז זה היה ביום חמישי, זאת אומרת, אני עוד משם, עוד לא נחתתי משם, אז לכן אני לא מרוכז ולא זה ולא זה, תדון אותי לכף זכות, בטח במוצאי שבת. הדף שהוכן ללימוד ההוא, זה דף שהנושא שלו היה בעצם גם משחק מילים, אבל גם מאוד קשור למשהו שרצינו ללמוד בהקשר שהם ביקשו, בנקודה הזאת של המידות. אז היה בעצם, בעיני רוחי ראיתי שמתחבר המושג הזה, כנראה לא סתם, לא במקרה, התחבר המושג הזה של מגדל עוז, לפי המפרשים שלנו, לא יעלה אתכם, כי בטח לא כולם מגדל עוז, אבל השם של זה השם מתוך פסוקים, והמפרשים על הפסוקים מאוד מאוד מתחברים למושג הזה שהוא גם נמצא בתוך כמו שהרב חנן זצ"ל היה אומר על כפר עציון, על העץ והציון, החיבור של עץ והציון, והדבר הזה בעצם מקשר לנקודה מאוד מאוד משמעותית שהיא שייכת לעבודת המידות. לא ממש ניקח איזשהו סעיף קטן וננסה זה, שוב, אם זה לא קשור, לא מובן, לא זה, לא, אז פשוט להגיד את זה במפורש. כי יש נקודה, יש אחד הטעויות ביחס למפגש, כשנפגשים מדמויות גדולות, פשוט זה הנושא מבחינת הישי. וכשאני עומד ליד, כשאני מזהה בעצמי מה קורה לי, כשאני מנסה להיפגש עם דמות גדולה, ובמובן הזה כל סוגי הדמויות הגדולות, זאת אומרת אם זה אבא, אבל אם זה גם יובל, באמת קוראים פשוט באתר שלו, באתר של המשפחה עשתה, זה ממש פלא שבן אדם כזה חי, ובעצם אני אגיד משהו חריף, אבל זה מהתחושה שלי, תוך כדי שישבנו שבעה לפני 7 שנים, אז ממש הרגשתי, וזה לא בדיחה שחורה, שאם היה לי כוח, אם מישהו היה, אם כאילו הייתי רלוונטי למישהו בדיבור, אם מישהו היה שם עליי, אז הייתי מתקן 7 לאנשים חיים. לא דווקא 7, אני מתכוון לביטוי הזה. זה שיש מצב כזה שבאים ואומרים על מישהו כמה הוא היה משמעותי, זה לא משנה. בסוף זה באמת, לאו דווקא, בסוף מתגלה שהמון דמויות, שלא חשבנו שהן דמויות גדולות, או שלא הסתכלנו עליהן כדמויות גדולות, פשוט אחים שלנו, חברים שלנו, אז פתאום שומעים עוד סיפור ועוד סיפור, ושומעים עוד מעגל, ועוד מישהו שזה משמעותי לו, ועוד מישהו וכשהיא הייתה מורה, אז מה, זה השפיע, ואחרי זה כל המשפחה, כאילו, פתאום אתה אוסף סיפורים, אתה אומר, ליד איפה הייתי חי, עכשיו למה לחכות לרגע האחרון? נכון, אם ניתן דוגמה, כיוון שאנחנו במוצאי שבת, אז המושג נשמה יתרה, שזה מושג כל אדם מישראל, באשר הוא, גם אם הוא עדיין לא שומר שבת, כתוב בפוסקים, זה נמצא באדם, זה משהו פנימי שנכנס בו, זה משהו נשמתי, הוא לא תלוי בבחירה, ההופעה שלו היא תלויה בבחירה כבר, ההוצאה לפועל תלויה בבחירה, אבל עצם המציאות הזאת שיש נשמה יתרה, היא לא קשורה לזה, זה משהו מולד, בנו, הרבה יותר פנימי מהבחירה. ובעל השמועה מה זה המושג נשמה יתרה, זה ריש לקיש, שהוא מוכר לנו מדמות באמת פלא, שהיא שווה לימוד שנת לימוד בפני עצמו, על ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, הקיצור שלו זה ריש לקיש, הוא הגיע מעולם שהגמרא אומרת שהוא היה ראש הליסטים, אפילו לא סתם ליסט, הוא היה ראש הליסטים, לא ממנים סתם בן אדם לראש הליסטים, וזה מאוד מאוד מנוגד לעומת מה שאחרי זה העולם שהוא יפתח בעצמו עד כדי שהוא יהיה אחד מגדולי האמוראים, החברותא של רבי יוחנן. וצריך ללמוד על הדמות הזאת,
ולמה זה קשור למושג נשמה יתרה וכולי וכולי, אבל אני מזכיר את זה רק בהקשר שריש לקיש אומר שהמושג נשמה יתרה הוא מהפסוק שאנחנו אומרים אותו גם בקידוש של שבת בבוקר, אבל גם בליל שבת. חלק מהמנהגים אומרים אותו לפני 18, בפסוקים שגם חיברו להם את המנגינה של רב שלמה, ושמרו בני ישראל את השבת. אז זה נגמר שמה, קיבו שבת, לא, קיבו, לא. אז זה לעשות, זה ויחולו. שכחתי את המילה שלפני. לא זוכר. זה נגמר בוינפש, נכון? זה נגמר בוינפש, הקדוש ברוך הוא שובת וינפש, לא זוכר את לשון הפסוק, המילה האחרונה היא וינפש, ובאמת מה זה המילה הזאת וינפש? באופן פשוט וינפש זה מלשון מה שאנחנו אומרים נופש, אבל אנחנו אומרים נופש בגלל שזה הלשון של התורה, זה לא, זה מגוחך ללמוד מהלשון של היום על התורה, זה הפוך, כלומר יש לנו את המילה נופש בגלל שכתוב וינפש, באופן פשוט וינפש זה מלשון הנופש הזה. אז הקדוש ברוך הוא שבת ממלאכתו ונפש. אבל כתוב ונפש, לא כתוב וינפש. וגם זה כפילות, כי כתוב קיבו שבת, אז סימן שהוא סיים את המלאכה, ומה מוסיפה המילה וינפש? אז משתי השאלות האלה ועוד, ריש לקיש אומר, זה המקור שיש נשמה יתרה. למה? כי זה בעצם, המילה וינפש היא מחברת בתוכה את מין סוג של נוטריקון כזה, וי עבדה נפש. כלומר בן אדם במוצאי שבת, אם הוא מודע לנשמתיות שלו, אז אתה או רואה אליו או שומע עליו, וי עבדה נפש. בסוגריים, סיפור, כדי שנמצא את זאת חובת ישי, כן? למסור לו שסיפרנו סיפור לפחות אחד. במוצאי שבת, אבא היה פשוט, הוא היה איש מאוד גיבור ומאוד לא עצלן, ואם היית בכל יום בשבוע מה שרצית, בכל הקשר שהוא, עם שני חבר'ה, בסניף זה, רצו לא יודע מה, והוא בדיוק היה בצד השני של הארץ, אז הוא היה אומר, בשביל זה יש את כביש מחבר ישראל, כביש 6, כמובן שתיקנו אותו, זה כביש חוצה ישראל. למה חוצה? זה בדיוק מה שהכביש הזה, זה לחבר את הצפון והדרום, שיהיה אפשר לסיים ב8-9 לימודים איזה, ואז שניים רוצים להתייעץ, כל השבוע זה היה ככה. המוצאי שבת לא היה עם מי לדבר. ממש, מי ערבית, הבדלה, ראית את הגרף פשוט יורד. ברמה של פשוט מתיישב על הספה אני בתור ילד נער, כאילו אתה לא מבין את זה, אחרי זה פתאום אתה רואה בתור נער מגודל בסך הכל, זה לא שזה, אז אתה רואה שיש מקורות על זה, שמי שבאמת מודע לנשמתיות הזאת, אז הוא גם רואים עליו שהיא לא מקורות פנימיים, מסתר וזה וזה, זה מופיע בטור, המקור של השולחן ערוך, הטור, הספר שעל פיו נכתב השולחן ערוך, כותב שבמוצאי שבת האובדן הזה של הנשמה היתרה, זה אובדן שיש לו מי שחי את הנשמתיות, אז בפועל גם, אז רואים את זה עליו, פשוט רואים את הפירוק הזה, באמת לא היה, אז מראש הוא כבר, מוצאי שבת לא היה, נגיד עם עוז וגאון, זה היה חוץ, היה יוצא מהכלל, אם זה משפחה, שהוא כמובן לא היה קורא זה, הוא היה אומר שזה שם יותר ארוך, אבל זה השם האמיתי, משפחות שצומחות מתוך השכול, זה היה השם שלו, זה נכון שיותר קצר לקרוא משפחות שכולות, אבל זה לא נכון, ככה הוא היה, אם זה היה מכיוון דבר כזה, שם הוא היה פשוט יש מאין כנראה באיזה נס, אוסף את עצמו, אבל באופן עקרוני לא היה, מוצאי שבת זה היה זמן של ראית את הנשמה היתרה. עכשיו, אז ריש לקיש אומר, זה נמצא במילה וינפש, וי עבדה נפש, אתה שומע בן אדם שחי בגובה הזה, אתה שומע ממנו שהוא מרגיש את האובדן הזה, הוא מרגיש שהיא פורחת בחזרה. השואלים האחרונים, זה יפה מאוד שאתה לומד את זה מתוך הפסוק הזה, אבל הפסוק הזה הוא נאמר הכי מאוחר בקידוש של הבוקר, זאת אומרת חצי שבת. ולפי המנהגים שאומרים אותו בערבית, לפני הקדיש, לפני 18 של ערבית, אז בכלל אומרים אותו בתחילת שבת. אם זה וינפש, זה אמור להיות, אם וינפש מדבר על האובדן של הנשמה היתרה, אז הוא אמור להופיע בפסוקים לקראת הערבית, בהבדלה משהו, אז תגיד וינפש, תגיד בשמרו בני ישראל, וינפש.
אם אתה שם בי נפש, למה אתה מכניס אותו בתחילת שבת? וזה נקודה שתפסה אותי מאוד חזק, כי בעצם זה נכון שנדבר על מוצאי שבת, אבל שבת של אדם שיודע שיש בו נשמה יתרה, זאת שבת תיראה אחרת. שבת שאם נגיד לדבר רק בגובה לא יעזור לו, אז צריך גם להגיד לו, אתה יודע שהנשמה היא לא אינסופית, היא עוד 24-5 שעות, היא תנצל את זה. אז בעצם זה סוג של קריאת כיוון, זה נכון שפיזית זה יקרה אחרי הבדלה, אבל כשאדם חי בתודעה הזאת, שיש א', שיש בתוכו נשמה יתרה, וגם שהיא לא עכשיו נשארת שבוע כל השנה, היא ממש, היא לזמן הזה, אז אדם יודע לנצל אותה, להשתמש בה, לנצל אותה. אז התודעה הזאת שנמצאים עכשיו, אבל זה, עכשיו שכחתי בשביל מה סיפרתי את זה בכלל. מה? כן, בשביל שהנשמה יתרה פשוט. עכשיו היא עזבה אותי. יובל ניר, בשבעה, תעשו תשובה לאנשים חיים. נכון. תודה רבה, חזק וברוך, תודה רבה. מדהים, מדהים, מדהים. תחשבו שאם אני אשמע באמצע החיים שאני קריטי למישהו, שאני רלוונטי למישהו, שעזרתי למישהו, שזה אכפת, שכאילו זה, תחשבו, הרי מספיק בן אדם אחד, מספיק שאני ידע, שיש בן אדם אחד שאני קריטי לו, אני חושב, יכול להיות שאני טועה, אבל אני חושב שהחיים שלי יהיו מאז זה, הקימה שלי בבוקר תיראה אחרת, אני קריטי למישהו. תחשבו אם אני אשמע את הדבר הזה, לא רק אחרי ההלוויה שלי, בגיל 120, כי הנפטר נמצא שם, וגם אם יש, להלכה אפילו, גם אם יש אבל אחד, אומרים המקום ינחם אתכם, בלשון רבים. זה לא צורת כבוד חיצונית כזאת, שמדברים בלשון רבים, אלא זה ביטוי של, כתוב את זה במפורש. אולי זה לא לידיעות ללילה, אבל זה דבר שטוב לדעת אותו. אומרים המקום ינחם אתכם, כי מנחמים גם את הנפטר. באותה סיטואציה מנחמים גם את הנפטר. הוא רצה להישאר עוד בעולם, להמשיך את השליחות, לתקן עוד את כל מה שהוא לא תיקן. אז מנחמים אותו, אומרים זהו, סיימת את השליחות שלך וזה. אז גם אם נמצא אבל אחד, אומרים המקום ינחם, לא אומרים המקום ינחם אותך, המקום ינחם אתכם, כי הוא נמצא שם. תארו לכם שאני אהיה שם 60 שנה לפני ההלוויה שלי. אני אשמע כמה זה קריטי. הוא אמר לי מילה אחת וזה הפך לי את הזה. אז יש לי עוד כמה מילים להגיד לעוד כמה אנשים, ולהפוך בזה כמה עולמות. הרי אם הייתי יודע שמילה שלי כזאת קריטית לבן אדם, אז הייתי עושה את זה הרבה יותר. אז אולי לא חייב, יכול להיות שזה שעדיין אין שיבה לאנשים חיים, זה בגלל שלא חייבים את זה בשביל שאדם ידע שהוא קריטי לאנשים. הוא יכול בעצמו להיות, נגיד, יכול להיות שצריך כן צריך את ההרגשה החריפה הזאת, כן? וזה באמת זה כלול בטוב ללכת לבית האבל מבית המשתה, כי באמת יש דברים שאתה קולט במציאות הזאת, שאתה מבין איזה. הנה, אז בגלל זה הבאתי, תודה רבה, הוא הציל אותי מזה שכבר פניתי בלי לתת וזה, אז זה באמת, זה ממש הזכיר לי את הווי נפש, כן? התודעה הזאת, אם אני נכנס בליל שבת עם זה, שהנשמה יתרה, אני פה לזמן קצוב בשבת, אז כדאי לנצל אותו, כן? היא ממש תודעה שאדם יכול במפגש עם דמויות גדולות, לעשות אותם, לעבור את המהפך הזה. זה פדיחה. אבל מה יכול, מה? אף אחד לא יעשה. אתה אומר לא סתם כאילו, עדיין לא, עדיין. הרגת אותו. אז צריך למצוא פתרון. לא, אבל צריך למצוא אז פתרון אחר, משהו, צריך לחשוב על משהו. לפרגן פשוט, זה העניין. כן, לפרגן. תודה לבן אדם. בדיוק. עכשיו, אני אגיד לך, אני מאוד קשה לי לפרגן. אז אני מצאתי מקור, למה לא לפרגן? כי כתוב שזה הרי נלמד מהפסוקים, הדבר הזה. חז"ל אומרים שמקצת שבחו של אדם אומרים בפניו, נכון? לאן אני לוקח את המקור הזה? בגלל זה אני מעדיף להחמיר, ואני לא זה, נכון? אז פעם שמעתי שיעור של הרב אשר וייס, הוא אמר, תראו, במצע אנשים, יש כמה איך למדוד את השיעורים. אז במצע, אם זה כבד לקיבה שלי, אז אני מעדיף את השיעור היותר קטן, שנקרא של רבי חיים נאה.
בסדר? ביחס לחזוני, שזה בדרך כלל השיעורים היותר גדולים. אז בזה אני מעדיף בזה וזה, אבל במקצת שבחו אנשים מעדיפים את רב חיים נאה. הם מעדיפים את השיעור של רב חיים נאה. הוא אומר, אני אומר לכם, עדיף, אם כבר להחמיר בדברים, אז להחמיר בזה. עכשיו, אני שומע את השיעור ואני תופס את עצמי, אני אומר, רגע, שנייה, אני בחיים אבל לא חשבתי שכתוב, בחז"ל הזה, במאמר חז"ל הזה, לא חשבתי שכתוב להגיד מקצת שבחו, הפוך, אני כל כך אטום, שחשבתי שכתוב, כאילו, מה כתוב במשפט הזה? מה כתוב במקצת שבחו? יכול להיות שאתם משוחררים את זה, אני אומר לכם בתור אטום, תיכנסו שנייה לראש שלי אם תצליחו. כשכתוב במשפט הזה, מקצת שבחו, איך אני קלטתי יד השיעור ההוא של לא מזמן, כן? שמקצת שבחו הכוונה לא להגיד, כן? לא להגיד. זה מה שאני הבנתי מהדבר הזה. עכשיו, בגלל שאני לא אוהב לפרגן, וצריך להבחן למה אני לא אוהב לפרגן, בגלל זה גם מצאתי מקור, כן? אבל מתברר לפי הרב אשר וייס, שזה ממש הפוך, המקור הזה אומר, אתה רואה שצריך לשבח אנשים? בסדר? לא את הכל בפניו. אבל ראיתם איך הוא הפך לי את המשפט? זה אותו משפט, הוא לא שינה שום דבר, זה לא שתי גרסאות. זה מאותו משפט שכתוב בו, אומרים מקצת שבחו של אדם לפניו ולא כולו. לאן אני לקחתי את זה? אתם רואים שזה לא טוב להגיד שבח של אנשים? זה לא טוב, זה עדיף גם להימנע בכלל. מי שרוצה בכל זה אז מקצת, כן? כך אני הבנתי. והרב הגדול, איך הוא האמיתי, איך הוא הבין? בדיוק הפוך. אתם רואים, אם הקדוש ברוך הוא משבח בפניו, אז מה הוא מפרגן? אף אתה מפרגן. זהו, ויש לזה גם מקור. אל תגלו לי, אבל יש לזה מקור מפורש, כתוב, שחייב לפרגן. למה לא באמת שבחו של המפנה? את כולו? אז הוא אומר לך שזה לא, נגיד את זה בעדינות. זה לא... נראה לי זה לצמצם, בגלל זה אתה אומר קצת שבחו של בן אדם. מה, שאתה לא יכול אף פעם להגיד כמה הוא זה. בדיוק, יש לה פוטנציאל שאתה לא מכיר. ולבוא ולהגיד, אני אומר את כל מה שאתה, כל הטוב שלך, זה כאילו קולה אותך. סברה. זה מדהים, זה סברה וגם יש לה ביסוס, אני לא יודע, אני יכול להיות שאני צריך לעצור, כי זה גם מלכות הספד, אז נראה לי שאני אעצור פה, לא? שהדוגמאות שלי משם, אני ממש מצטער. לא, אבל זה שוב דבר שהוא יעזור לנו לו וינפש. זאת אומרת, אם נדע שבגיל 120 בהספד שלנו יש הלכה שכתוב בה שמספידים אדם קצת יותר ממה שהוא היה. כתוב ככה, אני לא זוכר את הלשון, כתוב שאסור לשקר בהספד, וכתוב מי שמשקר בהספד זה מאוד מאוד לא נוח לנשמה, זה בכלל, טוב, לא רוצה להתעסק עם זה, וכתוב, אבל אז לכן יוסיף קצת, שואל התז, שזה הטורי זהב, המפרש על השולחן ערוך, לא הבנתי, תחליט, אם זה אסור לשקר, אז אסור לשקר, אז מכל מקום יוסיף קצת באיזה, לא, יש פה, תחליט, אם אסור לשקר וזה לא נוח לנשמה, זה לא נוח גם אם אתה מוסיף אחוז קטן. אז אומרים האחרונים על השאלה הזאת של יש כמה תשובות, חלק מהאחרונים אומרים שבאמת יש לבן אדם במובנה פער בין מה שהוא רצה ושאף וחלם לבין מה שהוא הצליח. זה נכון שאם אני ירחיק, יספר זה שהמנוח היה כל הזמן מאיר פנים לכולם ואנחנו יודעים שלא, אז זה פער שהוא ממש שקר. אבל אם אני אגיד שהוא יתמודד עם הרצון להאיר פנים, שיקרתי? שיקרתי רק לפי מי שמודד במדדים של חול, כי במדדים של חול בודקים אבל כמה בסוף הוא חייך. יש, כמו שיש החייאת השפה העברית, יש תהליך שנקרא המתת השפה העברית. ככה הרב קוק כותב, והוא חי בדור שמאוד היה חשוב לו החייאת השפה העברית, זאת אומרת אין מה לחשוד בו. את השיעורים בישיבה, זאת הייתה ישיבה יחידאית, ישיבת מרכז הרב שהוא הקים בגלגול הראשון שלה כבר, בישיבה שאנשים הגיעו, לא היה עוד להגיע מישיבה כזאת לישיבת מרכז הרב, הוא התעקש שהשיעורים רק בלשון הקודש. אבל האנשים הגיעו מהגלות, הגיעו מהיישוב הישן, הם יודעים רק את זה. התאמצו.
זה היה חידוש מאוד מאוד גדול, זה היה חלק מהבירורים שהיה בין היישוב החדש ליישוב הישן, וכל מיני כאילו קטרוגים שניסו לקטרג עליו וכו'. אבל אותו אחד שהיה חשוב לו, הוא זה שכותב שיש ביטוי שנקרא המתת השפה העברית. לדוגמה, המילה תכלס. מה מקורה? מה מקורה של המילה תכלס? מה? תכלית. תכלית? לא, תכלית. תכלס תכלית. כאילו, תכלס זה ביידיש. תכלס זה ביידיש? האם זה תרגום ישיר, תרגום חופשי, או תרגום הרסני למילה תכלית? בואו נחשוב שנייה. כי הרי מה זה? נגיד, היה הלימוד של הרב אמנון. למדנו דברים חשובים, גדולים וזה וזה. טוב, הרב, יש לי שאלה. אבל תכלס, נגיד לצורך העניין, הדבר הכי שגור, אי אפשר לקנות עם זה במכולת. בסדר? אבל תכלס אי אפשר לקנות עם זה במכולת. זאת אומרת, לקחת בדיוק המילה אבל, אני התלבטתי להתעכב על זה, כי המילה אבל היא בעצם המהפך הזה שעשה התכלס לתכלית. המושג תכלס, המושג תכלית, זה, הרמב"ן אומר שזאת המילה אבל, כי המרגלים הלכו, למשל הם הלכו בגבעת, ברור שהם היו פה, אין שאלה, נכון? הם ראו את הפקקים מהמנהרות ובחזור, הם אמרו, זה לא באים לפה. סליחה שאני מביא, אני מקווה שזה פעם אחרונה, הם ראו הלוויות. אולי בגלל זה התעקשנו על זה, נכון? הם ראו הלוויות, מה הם חזרו? מה הם כתבו בעיתון שהם חזרו? מה הם ראינו שם בכותרת ענקית? איך קראו לכותרת, נו? ארץ אוכלת יושביה, מצוין. למה ארץ אוכלת יושביה? חז"ל אומרים, כי הם היו פה, הסתובבו פה, וכל הזמן היה הלוויות. כן? אז מה הם הסיקו? שזה ארץ שהיא גומרת את האנשים שלה, את תושביה, נכון? אומרים חז"ל, הם לא פתחו שנייה את העיניים, רגע, למה זה קרה? אולי זה קרה בכוונה. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי זה לטובה. מה לטובה? שהוא עושה לנו את העבודה, לא? יפה, זה חזק. היא עושה בשבילנו, היא כאילו, יפה. אני עשיתי לטובה, חז"ל אומרים, עשיתי את זה בשביל שיסיחו את דעתה, כל הענקים פה יסיחו את דעתם, כי זה מאוד מסיח את הדעת, כן? ההלוויות וההתארגנות והזה והזה, והם לא ישימו לב שמטיילים פה 12 ישראלים והולכים בשביל לכבוש. עכשיו, יש פה שאלה, הבעיה על הגמרא הזאת, הבעיה זה באמת ממש מאפיין אותו, כן? היה מביא על זה קושייה של הרב מקוץ. הרב מקוץ שואל שאלה חזקה, וגם הבעיה מוסיף לקחת צבעים של ארץ ישראל וזה, אז הרב מקוץ אומר ככה, שנייה, בשביל להסיח את הדעת, רגע, זה מובן חז"ל? בשביל השאלה של הרב מקוץ, קודם כל זה מובן מה שסיפרנו בשם חז"ל, הם ראו הלוויות, הם הסיקו בעיתון שהם חזרו, ארץ אוכלת יושביה, כי הם ראו את הנתונים, כל הזמן היו פה נפטרים. אני חשבתי, אומר הקדוש ברוך הוא, לטובה, רק הם לא היו פתוחים לקבל את זה, שזה לטובה. בסדר? זה מובן? עולים הלאה. אומר הרב מקוץ, אני מבין שצריך להסיח את הדעת, תודה רבה הקדוש ברוך הוא שאתה עושה דברים בשביל להסיח את הדעת של התושבים הזמניים פה, כדי שלא ישימו לב אלינו. נגיד שהתעסקו כבר איזה שבועיים, 3, 4, בסערות של הגשמים והזה, ופשוט לא ידעו מה בינתיים קורה בכל הזירות, הקו הצהוב מתרחב, אז זה מתפרק, כאילו יש המון עבודה שהארץ עושה גם, הקדוש ברוך הוא עושה דרך הארץ, אז זה טוב ההסחת דעת הזאת, כן? אפשר לעשות אותה עם אפשרות אחרת, למה לא, אומר הרב מקוץ, למה למשל לא לעשות אותה עם חתונות? שאלה חזקה, זה מתאים לקוץ כדבר הזה. גם חתונה זה דבר שהוא מאוד מסיח את הדעת כשמתעסקים בחתונה. עכשיו, היינו מרוויחים פה פעמיים, הקדוש ברוך הוא כאילו, אני יועץ הקדוש ברוך הוא לענייני, לא יודע מה, אז היית מרוויח פה פעמיים, גם הסחת דעת של התושבים הזמניים מאיתנו, כי הם מתעסקים הרבה בלארגן את החתונות, וגם המרגלים לא היו נופלים אחרי זה, כי הם היו אומרים, תשמעו, זה ארץ חתונות. עכשיו בינינו, אם בן אדם הוא נרגן, כלומר הוא קוטר, כלומר הוא אנטי פרגון, חתונות זה מה שיעשה לו? לא, אני בעיניי רואה, שומע וגם על עצמי, לצערי הרב,
שולחים הזמנה אוי ואבוי, עוד חתונה עכשיו, כבר יש לנו השבוע איזה, אתה ממש יכול לשמוע את הדבר הזה, נכון? זאת אומרת אם אני עיתונאי, או במבט כזה של רגע ההווה וזהו, אז זה לא ההלוויות עשו לי את זה. זה הדבר. זה קודם כל, לפני כאילו זה התחלת תשובת הרב מקוץ. האבא היה רק צובע את זה בעוד צבע, החתונות של הישמעאלים הזמניים פה, זה חתונות שנראות לפעמים כמו הלוויות, זאת אומרת, או הופכות להלוויות, לא משנה. אז זה בכלל כאילו זה. אז זה המשך הצבע הזה. המשך של מה שאמרנו, שבאמת כשבן אדם נרגן, יש איזו בדיחה, אבל לא בטוח שהיא מצחיקה. לא בטוח, אני אומר מראש, לא בטוח שהיא מצחיקה. אותי זה הצחיק, אבל כבר לא כל כך, אבל יכול להיות שאתה מאמז. אחד היה נרגן, יכול להיות גם שמישהו יזדה עם זה. אחד היה מאוד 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 נרגן. זה גם יכול להיות אחת, כן? שלא אחרי זה, המודעה היא כתובה בזה, אבל זה בגלל שזו חוויה אישית שלה מספר. היה נרגן מאוד בנושא הבית כנסת, השליחי ציבור והזה, הוא כאילו כל שליח ציבור אחרי זה קיבל דוח, מה בדיוק היה לו בסדר, איפה הוא זייף, איפה הוא העריך מדי, הוא קיצר מדי, זה כל פעם, זה היה קבוע, כבר אי אפשר לחיות באמת ליד בן אדם נרגן, עוזבים אותו לאט לאט, כמה אפשר לשמוע? כמה אפשר לשמוע בן אדם שהוא אנטי פרגון? היה פעם אחת שממש לא היה, כל המסביב אמרו לא יכול להיות לא יכול להיות שיהיה משהו, שהפעם זה היה ממש חלק, בדיוק הזמן, לא ארוך מדי ולא קצר מדי, ולא חוזר על מילים ולא לא מכוון ולא זה, ממש נקי לגמרי. מה הפעם בטוח זה, באו אליו אחרי התפילה של ליל שבת, אמרו לו נכון הפעם זה פעם ראשונה כלבבך? אני לא מאמין. הפעם זה, אתם לא, איך? הוא כאילו הפך את התמונה לגמרי. למה? מה קרה? תספר את זה. במזמור, יש שם, באחד המזמורים, יש שם, לפני השם קיווה לשפוט הארץ. הוא אמר קודם את הקיווה הראשון, את הקיווה השני, הרסתי. הוא אמר קודם את הקיווה השני לפני הקיווה הראשון. בן אדם שנרגן, זה לא משנה המציאות. המציאות לא תבלבל אותו, תמיד יהיה פה דפוק. תמיד יהיה פה רע, זה לא משנה, נכון? עכשיו, יש סיום אחר אבל הבדיחה, יכול להיות שהסיום הזה כן יצליק, אבל זה לא יכול להיות שזה, משהו פה מסתתר, זה לא יכול להיות כזאת תפילה חלקה, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות, יש פה איזה שקר. כן? זה הייתה התגובה של אותו אחד, לא משנה, אחד מהנוסחאות אמורה להצחיק, אני ממש מצטער. זה הנרגנות הזאת היא מביאה אותי, אני אראה חתונות, אני אבכה עליהם, זה לא משנה, זה לא משנה, זה והזה והטרחה והפה והשם, תמיד יהיה תירוץ של אדם נרגן, ואדם לא נרגן, אז תמיד יהיה לו תירוץ כנראה, וזה התשובה של הרב מקוץ, שזה בדיוק בגלל זה הקדוש ברוך הוא עשה את הסחת הדעת עם הלוויות. למה? כי זה בדיוק מה שהוא רצה, שניפגש עם ארץ ישראל ונדע שהארץ הזאת היא נקנית בייסורים, כן? לפעמים יש פה הלוויות. זה ארץ אוכלת יושביה, יש תקופות שזה ארץ אוכלת יושביה. יש שנים שזה ארץ אוכלת יושביה, לא רק של הזמניים. מה זה גורם לך ביחס לארץ? זה שיש פה הלוויות, מה זה גורם לך ביחס לארץ? בסדר? כאילו, עברנו את כל המסלול הזה, בעצם אנחנו יכולים לחזור לנקודה הזאת של הבחירה, אני יכול לבחור על מה להסתכל, כן? יכול להיות שזה אחד האבחונים שקשורים למושג הפרגון, זאת אומרת, יכול להיות שזה אחד הדברים שקשה לי לפרגן, בסדר? אבל כשאני מסתכל בעין דווקא המגדילה, כן? כמו שהרב האדרת קורא לזה, בזכוכית מגדלת, כשאני מסתכל על החברים שלי בזכוכית מגדלת, אז בעצם אני בוחר על מה לשים את הזכוכית מגדלת, נכון? איך זה הולך עם הימין והשמאל? כן, אבל רגע, על מה זה? לא זוכר. ככה הוא מסביר, הבעל שם טוב ככה הוא מסביר את לעולם תאה שמאל דוחה וימין מקרבת.
יש, ברור, כאילו המושג המוכר של המושג הזה, זה שצריך גם בחינוך, או במפגש עם אנשים, או בקשר עם אנשים, צריך גם את השמאל דוחה. צריך את הכוח הזה בתוך הקשר של השמאל דוחה, וכמובן, עם הצד החזק זה המקרבת, עם הצד החלש זה אז הבעל שם טוב אומר, בעצם יש עוד תיאור, יותר אולי גיאומטרי, כן? הוא אומר, שמאל דוחה וימין מקרבת זה בעצם כשאתה לוקח אדם, שאתה קשור אליו, ואתה בעצם אומר, מה קורה כשאתה עושה שמאל דוחה וימין מקרבת? אתה מסובב אותו, נכון? את הצד ימין שלו אתה מקרב, ואת הצד שמאל של הזה, ובעצם, במקום לחשוב שאתם ההוא רואה בטוח את הכיוון השני לגמרי, ואתה בסך הכל רוצה להגיד, אנחנו הולכים לאותו כיוון, אנחנו הולכים ביחד לאותו כיוון. הדבר השני שקורה לך, אומר הבעל שם טוב, זה שכשבן אדם עומד מולך, וזה העמידה הטבעית של בני אדם, זאת אומרת, זה העמידה המיוחלת, זה כדבר הקדוש ברוך הוא, כדבר איש של רעהו, פנים אל פנים. ברור שזה העמידה האידיאלית, אבל יש לה אתגר, כי הצד הימין זה הצד בדרך כלל החזק, כן? המקובל הוא שהצד הימין זה הצד החזק, והצד השמאל זה הצד החלש. כשאני עומד מול מישהו, אז בעצם אני רואה בצד החזק שלי את הצד החלש שלו. זה מה שבולט אצלי. אם אני לא מחליט לי מה לראות ואיך לפרשן את זה, אז אני בעצם מול הצד החזק שלי עומד הצד החלש, של מי שעומד מולי. ובצד החלש שלי אני רואה את הצד החזק שלו. ויכול להיות שזה חלק ממה שמאבחן את הקושי שלי לפרגן, כן? כי אצלי אני רואה בצד החזק את הצד החזק, אין לי שום בעיה. ולכן אדם על עצמו יותר קל לו לפרגן, אם כי לא בטוח. זאת אומרת, אם אדם לא מסודר בתוכו, אז גם על עצמו מאוד קשה לו. דוגמה, נראה לי, נגמר הזמן? אף אחד לא סימן. זה 8 דקות. בסדר? נגמר, עד זה 8 דקות. לא יהיה, כאילו, אם אני לא זה, אז זה. מתי קורה לבן אדם חז"ל קוראים, ככה הרמב"ם פוסק, הוא מצרף את הגמרא ואת הזוהר הקדוש ביחד, והוא מגדיר ככה, שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. עכשיו כאילו, אנחנו דיברנו על, החייאת השפה העברית, בגלל זה עכשיו נזכרתי, בדיוק, תכלס, בדיוק, מה תכלס? עכשיו זה הכל זה. המרגלים ראו את אותו דבר, הרי היו בתוכם, אי אפשר, אין מה להתווכח. 2 מתוכם ראו את אותה תמונה והגיבו אחרת, הם ראו את ההלוויות, הם ראו ארץ אוכלת יושביה, והם חזרו, לא נעלה ונכון? אם חפץ בנו השם, הם חזרו עם האמירה הזאת, נכון? הם ראו את אותה תמונה, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אומר הרמב"ן, כי יש מילה אחת קריטית בפסוקים שמה, שהיא מילת המפתח באותו, כדי לברר איפה הייתה הנפילה של המרגלים. והמילה הזאת מאוד קשורה לעיוות של המילה תכלית למילה תכלס. זה המילה אבל. אפס, כאילו בלשון התורה שם זה אפס. אומר הרמב"ן אפס פירושו אבל. זאת אומרת, הארץ מובטחת לנו, אני מבין איזה. אבל, ועכשיו יש מלא פירושים, מה האבל? האם האבל זה הדור שלנו לא יצליח, תנו את זה לילדים, המפרש המשך חוכמה. זאת אומרת, אנחנו לא נגד הם, לא כפרו בלבוא לארץ, אנחנו עדיין לא זה, אנחנו עוד עם נפשות של עבדים. כאילו, יש מלא מפרשים בתוך איך להסביר את הפער, אבל המילה אבל, בהקשר הזה של האפס, זה בעצם להגיד, יפה מאוד, ארץ יהיה זה, יפה מאוד שהבטיחו לנו, יפה מאוד שבשביל זה יצאנו ממצרים, יפה מאוד שזה עם האדמה וכולי, אבל, והמציאות זה. תחשבו עכשיו על המעבר מהמילה תכלית למילה תכלס. נגיד, שוב, למדנו בשיעור של הרב אמנון שעה על התכלית, ואז בסוף זה סוג של, התייחסנו לו כמו איזה בלון שהתפוצץ עם סיכה, נכון? כי אמרנו את המילה תכלס. כי התכלס, הרי אין באמת התנגדות למילה פער. גם יהושע וכלב אומרים, והאנשים אשר עלו עמו אמרו, עלו נעלה וירשנו אותה כי יכול נוכל לה. בסדר? או שתי המרגלות, זה לא משנה.
שתי האנשים שהקימו פה את כל הגבעה הזאת, הם מאוד כנראה הזדהו עם הכלי יקר, שהכלי יקר אומר, שלח לך אנשים, כי אם היית שומע לי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם היית שומע לי, היית שולח נשים. אנשים יראו ארץ אוכלת יושביה, והם יגידו, ואף על פי כן, אנחנו הולכים לארץ ישראל. ככה הוא כותב שם. כלי יקר, התלמיד של המהר"ל, לא מישהו מהדור שלנו, שאתה יכול להגיד, טוב, הוא זה. אבל את כל הדבר הזה הקימו שתי נשים. פה. אתם יודעים את הסיפור ואת הדברים. מה? אני גם לא מספיק, אני רק יודע, אז זה היה כאילו, זה לא היה המפעל הראשון שלהם. זה היה גם לא האחרון בעזרת השם. אבל זה אחרי חיים שהם ראש חץ של הדבר הזה. אז זה כלי יקר מפורש שם, שלח לך אנשים, אתה משה רבנו שולח אנשים, זה יהיה בעיה עם זה. שלח נשים, אם היית, ככה כתוב, אני מצטט, אם היית שומע לי, היית שולח נשים. הם יחזרו והם יחזרו עם כוח. יגידו להם, אבל יש הלוויות, וזה, מה אנחנו חושב על זה? נכון? יש חתונה, אתה בא לחתונה? וואי, עוד חתונה הזה. מה זאת אומרת? שנים חיכינו, התפללנו על החתונה הזאת. לא תמיד, הצגתי כאילו לא תמיד זה, לפעמים מסייעים משני הצדדים וזה, אבל באופן עקרוני זה מושג שצריך ללמוד אותו. אז זה האבל של הרמב"ן, המושג תכלית, הארץ היא תכלית, אבל בתכלס אי אפשר, זה לא מעשי. ברור, ארץ ישראל שלנו וזה שייכת לזה וזה וזה, אבל תכלס, זה אומר הרב קוק, זה דוגמה, לא על הדוגמה הזאת, אבל הוא אומר באופן כללי, יש לשים לב שיש המתת השפה העברית. איך נזכרתי בזה? כי גם המילה כאילו, בכאילו, יהיה כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה, זה מילה שפשוט המתנו אותה. המילה היום כאילו, זה ההפך מהמילה כאילו של חז"ל. או אפילו יותר מדויק זה כאלו, ככה חז"ל התכוונו לקרוא את זה, כאלו. זאת אומרת, אומר המהר"ל, הרב של הכלי יקר, למשל לגבי קורבן פסח, או כל קורבן, כיוון שעדיין אין בית מקדש, בזמן שאין בית מקדש, אז כל מי שלומד את מסכת מנחות למשל, זה גמרא בסוף, למשל בגמרא בסוף מסכת מנחות, שעכשיו התחילו בדף היומי, אז כאילו הקריב קורבן חטאת, בסדר? מה זה הכאילו הזה? מי שיבוא לחז"ל במושג הזה כאילו, אז הוא יגיד, טוב, מה זה לשחק בנדמה לי, זה כל הכאילו הזה, כאילו, בסדר, אין בית מקדש, אז בינתיים לא מקריבים. אומר המהר"ל, מה פתאום? איך מקריבים כשאין בית מקדש? כשלומדים פרשת עולה, ככה מקריבים עולה. לא ככה, אתם יודעים מה? שלא תשתעממו, תשאירו להם דף עבודה בינתיים בזמן הזה. תשאיר לנו את פרשת עולה, שלא יהיה שיעור חופשי וכאילו כולם יעשו את הכיתה. מה פתאום? ככה מקריבים כשאין בית מקדש, זה מהר"ל מפורש. בליל הסדר מקריבים קורבן פסח. כשיש בית מקדש מקריבים אותו ככה, כשאין בית מקדש מקריבים אותו ככה. אם נוסיף אפילו את השפת אמת, יש מובנים, שלא יהיה זה, אנחנו רוצים בית מקדש יותר דחוף בגלל השפת אמת הזה, אבל שלא נבין אותו לא נכון. אבל יש מובנים, אומר השפת אמת, שזה יותר חזק כשבית מקדש לא קיים. נשלמה פעמים שפתנו, כלומר, נשלם את הקורבנות עם המילים, שהדבר העיקרי בהם זה הכוונה, הרבה יותר מכשאני עושה מעשה של קורבן, אז יש השגות יותר גדולות, זה לא במקום בית מקדש, לא לחשוש, בסדר? זאת אומרת, לא אומר, טוב, אז בואו נשאר במצב הזה, חס וחלילה, אבל שנדע שעד שנה שעברה שלא היה אפשר להכין קורבן פסח, אז פעלנו דברים שלא יכולנו לפעול אותם כשיהיה בית מקדש, נעשה את זה ככה, בסדר? זה לא שיתעסקו בינתיים בדברים, נעשה את זה, ועד שיהיה קורבן, בינתיים שילמדו את זה, כאילו, נעשה כאילו. בחז"ל כאילו זה כאלו, זה מה שהמהר"ל אומר, זה כאלו, זה קורבן פסח וזה קורבן פסח. כשיש במקדש ואני לא אקריב קורבן פסח, אז אני לא בסדר. כי בלי לשים לב, אני מפרש את הכאלו, כאילו, כן? אבל כשאין בית מקדש, אני ככה יקריב, זאת תהיה הכוונה שלי בליל הסדר. הייתה, עד תשפ"א. אז בכאילו, עבד עבודה זרה זה לא כאילו, זה לא בשביל, יש פה משהו מאוד חריף בהשוואה הזאת. מה ההשוואה בין כעס לבין עובד עבודה זרה?
לא בכאילו, לא בכאילו. במובן, יש מובן שבו מי שכועס, הוא פשוט עובד עבודה זרה. איך זה מתחבר? מישהו יכול להציע איזה פירוש, איזה משהו? נכון, בדיוק, זה באותו מקום של חז"ל. ומה? שם אין כאילו. שם אין כאילו, מיני גיהנום, יפה מאוד. לא, אבל גם הכאילו הוא לא כאילו. כאילו המיני גיהנום זה בעצם להסביר, עכשיו זה קל מאוד להסביר לבן אדם, הגמרא בעצמה מסבירה שמה. בן אדם כעסן, העונש הכי גדול שלו, הגמרא אומרת, זה שהוא כעס. שאלו אותו. אי אפשר לשאול אותו בשעת כעסו, כאילו אל תבוא אליי בשעת כעסי, למה? כי אז אתם רק מוסיפים כאילו עוד שמן פה למדורה. זה לא מספיק שכעסתי עכשיו וזה, עוד לא הבנתם, אז זה יהיה תגובות חריפות בהתאם. לכן הגמרא אומרת, לא מרצים אדם בשעת כעסו. ממי לומדים את זה? לא פחות ולא יותר, עוד פעם, כמו עם קצת שבחו. מהקדוש ברוך הוא. פניי ילכו והניחותי לך, נדבר אחרי זה. במובן, אנחנו לא משווים ולא מגשימים ולא זה, אבל אנחנו צריכים להבין. הדברים, המידות בסוף זה התאמה של האדם, את הגוף שלו, את הכישרונות שלו, את התכונות שלו, את היכולות שלו, ביחס למידות האלוקיות. לכן אין בזה אפילו משהו אובייקטיבי. למה? כי האם אכזריות זה מידה טובה או לא? שאלה קשה. מי זה תלוי מתי? מצוין. אני רגיל אבל הייתי נענות עד הרגע, אכזריות על הפנים, אוי ואבוי. אם מציעים לי מישהו אכזרי, אוי ואבוי, נכון? אבל אם מציעים לי מישהו שהוא לא אכזרי, גם אוי ואבוי. נכון, בדיוק, לגמרי. אם מישהו אין בתוכו, יותר מזה, אם מישהו אין בתוכו את תכונת האכזריות, הרחמנות שלו היא לא באמת רחמנות. זאת אומרת, אם מישהו לא מגיב כשהם מעליבים אותו, בגלל שאין לו מה לענות, בגלל שהוא רך נפש, בגלל לא, נוותר, נדרוס, שידרסו אותנו, כל מיני דתות כאלה, שידרסו אותנו, נגיש את הלחי השנייה, כל מיני זה לא הנעלבים ואינם עולבים. האבן של השוטט שמה זה בנימין, קוראים לה ישפה, זה אומרים חז"ל, למה קוראים לה ישפה? כי יש לו פה ושותק, יש לו מה להגיד. הוא לא מגיב לא בגלל שאין לו מה להגיד, יש לו המון מה להגיד. פעם אחת היה איזו פגישה סוערת וזה, מי שיצא עם אבא, אז אחרי הפגישה, אז אבא אמר לו, תשמע, זה פשוט פעם ראשונה שהבנתי למה הקדוש ברוך הוא ברא בוטנים. מה? אני אומר לך, אם לא היו שם בוטנים, לא הייתי יכול לשתוק. זה פשוט מצאתי מה לעשות עם הפה בזמן ש... עכשיו זה מתחבר לנו להתחלה, כי נראה לי שנגמר הזמן. זה היה סימן... סיכמתי שזה יהיה הסימן, נכון? היציאה הראשונה, זה. מה? צמן, לא? ו40. כן? הנה, כן סימנת בסוף, הצלחת. אם לא היית מצליח, זה לא היה אמיתי זה שאתה לא מעיר. אתה מבין? הצלחת. וואי, כבר 3 דקות חריגה. אז רק לדבר... טוב, מה? זה בלי רע. פשוט וזהו. נכון? לא, אבל איך זה קשור לשבת? איך זה קשור עכשיו זה צריך... מה נעשה? שבוע הבא. בטח. בשנה יתרה אתה יכול לאכול הרבה ולא להשפיע. זה רש"י אומר. לא, איך הבוטנים, איך הסיפור הבוטנים או איך הכעס? לא, הנשמה היתרה זה מושג שאנחנו כולם עכשיו מתמודדים בשעות האלה, זה עם המעבר מעולם השבת לעולם של יום חול. כלומר, מהזמן שיש שלום, יש נחת, יש סבלנות, יש זה אפילו במובן הכי, זה פשוט מעליב שזה כתוב בחז"ל. כאילו, איך ידעו שאני כזה? אחד הדברים שכתוב במדרש של תנת ואליהו, שגם כתוב מאוד טוב במוצאי שבת, זה ששבת שלום, זה בגלל, אחד הסיבות לזה ששבת שלום, זה בגלל שהאדם בשבת הוא בשלום עם בני ביתו. טוב, מה הכוונה שלום? כי לומדים דברים מאוד חשובים, אין היה שבת, אז יש שם מלא שבת ושלום בבית, בסדר? אתם יודעים מה? זה ממש מעליב, אותי זה ממש העליב, כי זה בול אני. בשבת הבן אדם לא יוצא לעבודה. ביום חול הוא יוצא לעבודה.
למה הוא עובד? כמובן, הוא לא צריך כלום, הוא מסתגף, הוא לא צריך לקנות לעצמו כלום וזה הכל זה בגלל הילדים, בגלל אשתו, בגלל כל הקניות, בגלל ההוצאות וההכנסות והזה. אז הוא חוזר, כולו אחרי, אם הוא יוצא ל7, 8, 12 שעות עבודה, חוזר הביתה, הוא חוזר כאילו קצר רוח, רק בגללכם אני הולך לעבוד. הוא לא, הוא איש בסדר, הוא לא ככה חוזר כל יום הביתה, אבל בהרגשה זה מצטבר. בשבת אין תירוצים. באופי חז"ל ידעו, זה רק אחד, יש מלא מפרשים שם על התנא ואליהו, זה רק אחד הכיוונים. ואמרתי, וואי, אפילו עליי דיברו, זאת אומרת, אפילו הרובד הכי נמוך כלול בשבת, כי אפשר ללכת ישר להסביר שבת שלום, מה אתה שואל בכלל? אני שואל כי אני רוצה ללמוד, מה אתה שואל? שואל? לא, מה אתה שואל בכלל? שבת, אתה יודע מה זה שבת שלום? אולי תספר לי. בוא, לא יודע. לא, נתחיל מהרובד הכי פשוט של המושג שבת שלום. שבת שלום כי לא יצאתי לעבוד ואני יותר רגוע היום כלפיכם. היום לא יצאתי לעבוד בגללכם. כאילו גם אדם שחי ברובד הזה, חז"ל מדברים עליו. גם במובן הזה שבת היא שבת שלום. עכשיו תחשבו, לנחות מהמצב הזה של, לא משנה איך תסביר למה שבת זה שבת שלום, לנחות מהמצב הזה עכשיו לששת ימי המעשה עוד פעם, זה הכבדות הזאת של לנחות לתוך, להתנפץ עכשיו. חייב להכין, מוצאי שבת חייב להיות מזרון גבינה, לא יודע, לא קוראים לזה היום כבר מזרון גבינה, מישהו אמר, אז אני לא יודע, איך קוראים למזרון שקופצים עליו כשקופצים לגובה או משהו כזה? טרמפולינה? גם, קוראים לזה מזרון גבינה, מצוין, זהו, אז לפחות אני לא, בדיוק, אז יש למטה מזרון גבינה, שהוא כאילו רך ויכול להקל את המכות שלך וזה. כמו מה זאת אומרת? כמו המזרון שאדם צריך לעשות לעצמו, שהוא בשנות הנערות שלו, שזה בין חודשיים לגיל 118 בערך משהו כזה, שנות ההתבגרות, צריך לשים בבית פשוט מלא מזרוני גבינה. אחרת כאילו הכל מתפוצץ, נכון? זה לגמרי ככה. מוצאי שבת זה סוג של מזרון גבינה, זה המילה ומלכה. זה סוג של מזרון גבינה, אני לא יודע מה יהיה הלילה, באמת, לא שאלו אותי, לא דיברו איתי, אני באמת לא יודע מה יהיה הלילה, אני באמת, לא שאני יודע ואני אומר שאני לא יודע, אני באמת לא יודע מה יהיה, אבל אני לא צריך לדעת מה יהיה הלילה, בשביל לדעת שכמה אנשים וכמה נשים יתאספו פשוט ללמוד, הם לא מקבלים על זה, אם אני לא התקנו אותי, גמול, השתלמות, ואני יכול לסיים בסיפור? יש לי עוד דקה סיפור מזעזע, זה ממש טראומה, זה טראומה, לא, אבל זה טראומה, אבל אני רוצה שתטפלו בציבור, תטפלו בציבור. אני זוכר את זה, זה לא היה לפני כזה הרבה זמן, אבל אני זוכר איך אבא היה צריך להתמודד, ובדבר הזה באמת נסכם, כי זה מה שחשבתי בעיני רוחי שעל זה נדבר. אתם זוכרים שאמרתי משהו בהתחלה על המפגש עם דמות גדולה, הוא יכול לפרק אותי, הוא יכול להוסיף לי אין סוף טוב בעולם, והוא יכול לפרק אותי, ורציתי ללמוד מה נקרא את זה בכותרת מפוצצת, לפרק או לזה ומה שביניהם, ואז זה כזה יישמע רציני, אבל זה באמת זה היה הנושא, כן? מה קורה לי במפגש עם דמות, האם הוא מפרק אותי או דוחף אותי הלאה, מוסיף לי הלאה, זה על כך ועוד כאילו פה, אבל במובן הזה, אני ראיתי אדם גדול, וראיתי, לא האמנתי, המון שנים, יחסית כאילו לשנים שאני חי, אז המון מתוכם, לא האמנתי למה שהוא אומר. הוא כל הזמן אמר, עבודת המידות, עבודת הנפש, ההתמודדות באתגרים, ההתמודדות עם ארץ אוכלת יושביה, ההתמודדות עם עיכובים, ועם אין סוף דברים, ההתמודדות הזאת נמצאת, לא עכשיו, ההתמודדות הזאת נמצאת גם אצל, או בעיקר אצל אנשים גדולים, ואנשים גדולים, וזה בדפים שחילקנו וזה, מי שירצה, ההתמודדות זה לא שלמרות זאת הם נהיו אנשים גדולים, זה בגלל. הם נהיו אנשים גדולים בגלל ההתמודדות, כך שאני ממש, אם חשבתי פה, אז ממש זה נמצא שם כאילו האמת. זאת אומרת, זה לא חצי סיבוב, בסדר? זה לא כאילו, טוב, אנשים גדולים לא היה להם התמודדות. פה, כל מי שמכיר דמות גדולה יודע שאין דבר כזה. למרות שיש להם התמודדויות, הם נהיים אנשים גדולים. זה אמרתי משהו נכון עכשיו? לא, אמרתי עדיין משהו טעותי. בזכות שהם נהיו אנשים גדולים. בזכות? כן, בדיוק. זה כזה מעגל כזה, בזכות ובזכות והדבר הזה רק הגדיל אותם, אבל עד יומו האחרון, לא לפני הרבה שנים, כאילו לפני שהוא נפטר,
7 פלוס x פלוס זה, אז ככה היה פעם אחת, מישהו ביקש איזשהו שיעור, זה שיעור, מה פתאום, לימוד משותף וזה, היה, מישהו ביקש, טוב, אבא כותב, זה היה אס.אם.אסים זה, בעזרת השם, ככה הוא היה מתחיל, אין אס.אם.אס שהוא לא התחיל ככה, מאות אלפי אס.אם.אסים בחיים, אף אחד לא התחיל בלי בעזרת השם, לא בחותם דיגיטלי, זה לא היה אז המכשירים של זה, זה כל פעם ללחוץ כאילו על המקשים, בעזרת השם, בית עין יום רביעי, מה? בלי, מה? בית עין כן. יום רביעי, אפשר, נגיד יום רביעי, נגיד, אני לא זוכר את זה, יום זה היה 8. איך כותבים 8 ב-SMS? 2, 0, 0, 0, כי זה 8 בערב, נכון? תכתוב 8. טוב, זה היה רגיל, זה נוסח רגיל של הודעה והכל בסדר. לא עונים, עובר שבוע, הוא רצה לדעת אם ביום הרביעי ההוא, כאילו מה לגבי היום הרביעי ההוא. מתקשר המארגן או מתקשרת המארגנת, זה באמת לא משנה. ואומר או אומרת, אני אמשיך אבל בלשון זכר, אבל זה יכול להיות כל סוג. כי זה בכלל לא הסיפור פה על ההתמודדות של אבא, זה בכלל לא הסיפור על מה גרם לזה. אין פה מישהו רע בסיפור. מתקשר ומתחיל לגמגם, תראה, אנחנו לא זה, אנחנו מאוד רוצים, וגם יכולנו ביום רביעי וזה, אבל לא הצלחנו לאסוף 2,000 שקל. ואבא קיבל את זה, אני זוכר, אנחנו לא היינו באירוע, אנחנו היינו, אני לא זוכר אם זה היה בערב כשהוא חזר הביתה בלילה מאוחר, או בליל שבת, פשוט לקח את זה כל כך, המילה קשה היא כבר לא מתאימה לזה, זה מאתגר נגיד ככה, כל כך מאתגר. למה הוא לקח את זה כל כך מאתגר? כי בחיים הוא לא הסכים לקחת כסף על לימוד תורה. זאת אומרת, זה לא משהו שטוב, בדרך הוא בעיקרון לוקח, אבל זה מעליב, כאילו שאתה כותב 8, ומתרגמים את זה ל2,000, בסוף זה תעריף קצת גבוה. לאדם, גם לאדם זה, כאילו מבוגר וזה, 2,000 זה יחסית גבוה, אם אתה לא נגיד מישהו סתם, אם אתה לא פרופסור או משהו כזה, או זה, אז 2,000 זה תעריף גבוה. אבל זה לא, זה 2,000 למישהו שבעיקרון, בשום אופן, התרחק מזה בכל החיים שלו. מה? זה עוד שאלה, אבל זהו, סיכמנו רק סיפור אחד. בסדר? אז זה באמת שאלה מרתקת, כן? אני עדיין לומד אותה. אבל כאילו יש את התשובה הפיזית וזה, אבל זה ודאי לא התשובה הפיזית. זה ברור שזה לימוד בפני עצמו, אבל ההתמודדות, אני זוכר את, כאילו, אתה אומר, לא האמנתי, כל החיים הנעלבים ואינם מולבים, וזה איפה, כאילו, מה זה? אתה ראית את הבן אדם, ועוד אני ראיתי, אני לא הפסיכולוג שלו, אני יודע עד שכבה מסוימת, כן? אני עומד מתחתית ההר, לא מאבחן אותו עכשיו על שולחן הניתוחים. אני אומר, מהזווית הנמוכה הזאת, מהתחתית ההר שראיתי, ראיתי התמודדות, הוא ממש נפגע מזה. כי זה אנטי מה זאת אומרת, כאילו, אם הם היו מקשיבים לשיעורים, אז הם היו שומעים כמה הוא רחוק מזה. וגם הוא הצליח גם לחיות ככה את השיעורים שלו, או שזה הפוך, הוא הצליח לחיות וממילא גם הרשה לעצמו גם ללמוד על זה עם אנשים, זה הסדר הנכון, ופתאום זה בא אליך ב-2000, עכשיו אף אחד לא, הם בסדר גמור, זאת אומרת זה בכלל סיפור על המארגן, זה גם תמימות אדירה וגם סיפור אדיר, הם עדיין ממשיכים לאסוף את ה-2,000, כן? אבל זה היה גם כי זה היה קשור באמת, נכון? זה לא היה כאילו ממש, זה היה קשור גם כי רצינו סיפור, גם כי הסיפור הזה הוא, וגם בעיקר כי זה היה הנושא, להראות שהייתה, זה עבודה שהיא נמשכת עד היום האחרון, זה היה הנושא של הדף שחולק, בעזרת השם. זה מה שאומר, שאי אפשר לדעת מה הפעילות של הדבר הזה, של אנשים לומדים במוצאי שבת בלי שום, בגלל זה היה קשור.
כי אנשים לומדים פה, לא 2,000, נכון? זה לא התעריף שמקבלים פה, מי שבא ללמוד, כן? אז הוא לא מקבל 2,000, נכון? אז למה באים ללמוד פה? תכפילו את הדבר הזה של האנשים שבאו, כפול הרצונות שלהם, המניעים שלהם, איך הם יוצאים מדבר כזה, וכאילו זה פשוט נראה לי שמחר כבר בית מקדש זה לא כאילו, בקצב הזה, בעזרת השם.